הסרטון הזה מיועד להורים שלא רוצים לדפוק לילדים שלהם את החיים. יש לי רק שאלה אחת אליכם, כי הסרטון הזה לא יהיה ארוך, אבל הוא יפיל לכם הסימון כזה גדול. האם אתם מבינים שכשאתם נותנים לילדים שלכם עצות, העצות האלה יכוונו אותם לחיים בדיוק כמו אלה שאתם חיים היום? שהרי אם הם יעשו את מה שאתם מייעצים להם, שזה בדיוק מה שאתם עשיתם, הם יקבלו את אותם החיים שאתם מקבלים היום. עכשיו, הנה השאלה שלי אליכם. האם החיים שלכם היום זה הדבר הכי טוב שאתם יכולים לאחל לילדים שלכם? האם אתם חושבים שהחיים שלכם היום הם הדבר הכי טוב שיכול לקרות לילדים שלכם בחיים שלהם? אם כן, נפלא, אבל אני בספק גדול. ואם לא, תניחו להם. תנו להם לקבל את ההחלטות שלהם. אל תורידו אותם מההחלטות שלהם, גם אם הן שונות מההחלטות שלכם. אל תטילו ספק במה שהם עושים, גם אם זה שונה ממה שאתם עשיתם. תנו להם ללכת את הדרך שלהם. הם כבר גדולים, לא ילדים. והם יעשו טעויות. אז כל הניסיון שלכם למנוע מהם לעשות טעויות, עקר מיסודו. לא רלוונטי. הם יעשו. אבל תנו להם ללכת בדרכים חדשות. תנו להם לסלול את הדרך שלהם. אני בטוח שהם רוצים חיים טובים יותר מהחיים שלכם, ואני בטוח שלכך, כהורים שלהם, אתם בטח לא תתנגדו. עד כאן להיום. לכו לאינסטגרם, תעקבו אחריי גם שם. נתראה מחר. יאללה, ביי.